ברוך הגבר שפח באדוני, היה אדוני ניצחון, היה כיף שכול המים, והגבד ישלח עכשיו, ולא יהיה כי יבוא חום, היה רעהו ענן, בשנת בצורת לא יבעט ולא ימיש, מעשות פרו, הכל הלב, מכל ימחו, מלבהו, אני אדוני, וקרב ברם כליות, ונתב לאיש תבחר, לפני מעליו, קורא בגר ולא ירד, עושר עושר, ולא במשפט, וחצי ימיו ועזרנו, ואחריתו וזמריו, כשך עבוד מרום, מראשון מקום המקדשנו, מקווה ישראל אדוני, כל עוזבך וברכו, ושורש בארץ יקפל וכיעזבו, וקורבן חיים לקדמון, לפעמים אדוני